כך נכין ארוחת בוקר מלאת חלבונים, מגדילת מסת שריר וטובה ממש לירידה במשקל. שיבולת שועלבה, הוספנו לפה. אבקת חלבון אפונה. מה שאנחנו עושות, אנחנו מכינות את זה לשבוע בערך, כדי שיהיה לנו במקרר, על מנת שלא נתעצל וכל פעם נגיד מה עכשיו, להוסיף את כל הרכיבים האלה ולא בא לי. אז בלי תירוצים בנות, יש לנו את זה כאן, צ'יה, אין כמות מסוימת, מה שאתן רוצות, מה שבא לי, בא לי. אני יכולה גם להוסיף קינמון, תשימו לב שזה צהלוני ולא הקינמון הרגיל שאנחנו רגילות לקנות אותו. הצהלוני יש לו חומרים הרבה יותר טובים מאשר הרגיל. אני מוסיפה פה אבקה, שיהיה לנו ככה גם מחמם, מזרים דם, מנקה, ממש ממש מעולה. אני מוסיפה אבקת שמרים מיובשים שיש להם, הם עשירים בחלבון ויש להם 16 חומצות אמינו שהן בונות בעצם את רקמות הגוף שלנו. עוד פעם, אין כמויות, אחרי זה אתם יכולות פשוט לשנות על פי טעם, מה שבא לכם. וסיבי אולש, זה ממש ממש טוב לקיבה שלנו, מנקה, עושה פסח, מוציאה כל מיני שאריות שנדבקו לנו ברקמות הגוף, ואני מערבבת, זה הבסיס. עכשיו שוב, אתם לא אוהבות קינמון, תשימו קינמון. אתם לא אוהבות את השמרי בירה כי יש לה קצת טעם שהוא גבינתי מעט, אתם לא אוהבות, תוציאו. אבל זה הבסיס. אנחנו מערבבות ואז אנחנו מוסיפות קצת מים חמים. כל פעם אנחנו נוסיף קצת. עכשיו למה זה? כי בעצם יש לנו חומרים שהם מוצילגנים, שהם בעצם הם ריריים. מה זה אומר? שהם